שלום, קוראים לי אחמד, אני בעלים של חנות אופטיקה אוטיקה. אנחנו נמצאים בכפר ערערה, יש לנו צוות מעולה של אופטומטריסטים, מקצועיים מאוד. פתחנו את האוטיקה לכל הקהל, גם לשכנים שלנו. אנחנו פה, יש לנו מבחר שהוא של העולם, גם מיפן, גם מגרמניה, גם מאיטליה. יש לנו מותגים, יש לנו גם משקפיים שהם תכשיטים, יש משקפיים שהם מעוצבים בדברים שהם limited edition. אז יש לנו גם דברים שהם נמצאים בכמות מוגבלת. וזה אחד היתרונות של אוטיקה. בקליניקה שלנו אנחנו עושים בדיקות לראייה לרחוק, לקרוב, וגם התאמת משקפי מולטיפוקל, התאמת עדשות מגע, וגם יש לנו מכשיר של מיפוי קרנית שאנחנו יכולים לראות את הקרנית בתלת מימד ולהתאים עדשות מגע של מיניסקללריות, של עדשות קשות, למחלות מסוימות של קרטוקונוס. יש לנו גם סליט לאמפ שאנחנו יכולים לאבחן את העין, לראות את המבנה של הקרנית, שכבת הדמעות תקינה. ביוטיקה, אנחנו מתחייבים למחיר המוזל ביותר, למוצר שזה אתה רכשת. נשמח מאוד לראות אתכם אצלנו, ביוטיקה ערערה.